אני רוצה לדבר היום על רצף המילים אין לי כוח. רובנו משתמשים ברצף המילים הזה, אבל בוא נתבונן. אין לי כוח זה דבר שהוא פיזי. זאת אומרת, שאם בן אדם עבד מאוד מאוד קשה, הגוף שלו מותש, וסביר להניח שלא יהיה לו כוח. אבל רובנו חווים משהו אחר, זה נקרא אנרגיה. והאנרגיה של בן אדם אחד יכולה להיות פצצת אנרגיה בבוקר, צהריים הוא מבסוט ורוקד, ובערב הוא הולך לישון בחיוך ורק הוא מחכה שיגיע יום למחרת. ויש אחד שכבר בצחצוח שיניים נרדם. מה ההבדל בין השניים? למה זה יש לו אנרגיה נמוכה וזה אנרגיה גבוהה? דוד המלך אומר, האמנתי כי אדבר. זאת אומרת שאני מאמין למה שיוצא לי מהפה. ואם יוצא לי מהפה מילים שהן שליליות, אני פשוט שואב כל סיכוי שלי להצליח במהלך היום, בעצם שואב את האנרגיה, כי אני מוציא מילים שהן שליליות. אני יכול לבחור להגיד מילים שהן חיוביות למרות הנסיבות. למשל בן אדם שנוסע וקיבל פאנצ'ר, בסדר? והוא יכול לצאת מהאוטו ולהגיד, וואו, איזה נוף, אני זוכה לראות נוף, שבדרך כלל אני רץ ממקום למקום, אני אפילו לא צריך להתבונן, אבל תודה בורא עולם, איזה כיף. והוא יכול להגיד, פאנצ'ר! אתם מבינים את ההבדל, נכון? עכשיו, אותם נסיבות, אבל תבחר מה יוצא לך מהפה. אז אני מבקש ממכם, שימו לב לסיטואציות הלא נעימות שקורות לכם בחיים, שימו לב למה שעומד לצאת לכם מהפה, ותבחרו אחרת.